שזו אמירה נורא יפה, שאבל הוא קצת כמו גלים. זה בא ושוטף אותי, ואחרי זה נסוג ואני חוזר לעצמי. בניגוד לדיכאון שלא מרפא ממך. אז אם יש איזה אופי גלי כזה, אני קצת בדאון, אבל אני מצליח להתאושש, אני מצליח לפגוש חברים, אז העניינים עוד בסדר, לא אומר להזניח, אבל העניינים עוד בסדר, ואם כל הזמן אני בדאון ולא מצליח להתאושש, זה כבר נורת אזהרה יותר משמעותית. יש גם אלמנטים פיזיים שיכולים לבוא לידי ביטוי ולהבין בגללם שאנחנו בדיכאון אמיתי, קליני? כן, יש את מה שאנחנו קוראים סימנים וגטטיביים. כשאני מתחיל לאכול פחות, כשאני ישן פחות, או להפך, כשאני לא מצליח לצאת מהמיטה ואני אוכל בלי הפסקה. כשאני נורא נורא באי שקט, אני ממש לא מצליח לשבת בכיסא, או כשאני שפוך, אני לא מסוגל לקום מהכיסא. המצבים הקיצוניים האלה, גם הם כבר מראים שמשהו בדיכאון ממש תפס לי את המוח.